הראי נינה את כבודך. משה רבינו מבקש מבורא עולם ברגע של את רצון שהוא מרגיש, שהוא יכול עכשיו לבקש את הבקשה שכל כך מציקה לו כל כך הרבה זמן. הראי נינה את כבודך, תראה לי את הכבוד שלך, תראה לי מה שאני יכול לראות ממראה פניך. עונה לו הקדוש ברוך הוא, לא יראני האדם וחי, לא תוכל לראות את פניי. וראית את אחוריי ופניי לא ייראו. טוב, אנחנו מבינים לבד שהדו-שיח הזה הוא דו-שיח מאוד מאוד רוחני, עמוק וקשה מאוד להבנה. מה פירוש ראיית פני הקדוש ברוך הוא? מה הכוונה וראית את אחוריי ופניי לא ייראו? רש"י, שהוא מסביר בדרך כלל לבין חמש למקרא את פשוטם של דברים, רש"י מעתיק את המילים וראית את אחוריי, והוא מסביר הראו קשר של תפילין. מהעובדה שרש"י בכלל מתעכב על המשפט הזה, על המילים האלה, זאת אומרת שמשהו כאן מפריע לו. ואנחנו נצטרך להבין, דבר ראשון, מה מפריע לו? איזה קושי יש בפסוק בדרך הפשט שהוא צריך להתעכב עליו ולנסות להסביר אותו? ומה התירוץ שלו? הראו קשר של תפילין. הקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו קשר של תפילין. הדבר ראשון על הקושי של רש"י, מה הפריע לו? אנחנו יודעים שהביטויים שמתארים את הקדוש ברוך הוא במקרא בדרך גשמית, כמו ציורים מהאדם עצמו, יד האדם, רגל, יד השם, עיני השם, זה דברים שהם משלים, ולקדוש ברוך הוא אין לו לא גוף ולא דמות הגוף, והוא מופשט מכל ציור ומכל תמונה. זה לא דבר חדש, זה דבר שאנחנו כבר נפגשנו פה, נפגשנו לא מעט פעמים בעניין הזה במקרא, ובכל הפעמים הללו רש"י לא מתעכב על כל פעם ופעם ומסביר, מה, למה הוא קוראים בתואר זה וזה כלפי הקדוש ברוך הוא? וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם במצרים. רש"י לא מסביר מה זה יד השם, כי מובן לבד שזה לא כפשוטו, הפירוש של המילים, הקדוש ברוך הוא אין לו יד ואין לו רגע ואין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אז גם כשכתוב וראית את אחוריי, אז זה כמו שלא תוכל לראות את פניי, אלא וראית את אחוריי. רש"י לא מסביר את המילים לא תוכל לראות את פניי. הוא לא מסביר את הביטוי פנים שנאמר לקדוש ברוך הוא לפני כן. אז כמו שאתה לא מסביר מה זה פני הקדוש ברוך הוא, כי זה דבר שהוא מובן מאליו, אתה לא צריך להתעכב לכאורה רש"י על המילים וראית את אחוריי ולהסביר מה זה אחורי הקדוש ברוך הוא. מובן לבד. שאחוריי זה לא כפשוטו, כמו שפניי זה לא כפשוטו. הדבר ראשון, למה כאן בכלל רש"י מתעורר ומנסה להקשות על זה? וגם אם נאמר שזה באמת מה שהפריע לרש"י, וראית את אחוריי, איך באמת אפשר לראות את אחורי הקדוש ברוך הוא, מה פירוש אחורי הקדוש ברוך הוא, אם זה הקושי, איך מתורצת השאלה הזו, על ידי הראו קשר של תפילין. הרי קשר של תפילין, מה שהשם מראה למשה קשר של תפילין, זה לא תפילין גשמיות, זה הרי משל להסביר מה זה אחורי הקדוש ברוך הוא. אז מה הרווחנו? מה הרווחנו כשהסברנו לתלמיד שאחורי הקדוש ברוך הוא זה לא כפשוטו, אלא זה קשר של תפילין? גם קשר של תפילין זה לא כפשוטו, זה גם משהו רוחני. אדרבה, אם כבר צריכים להסביר לתלמיד מה הכוונה אחורי הקדוש ברוך הוא, בואו נשתמש במשל הכי טוב. במשל שהתורה בעצמה כותבת אחוריי ופניי. זה משל שהרבה יותר קל להבנה לתלמיד מאשר קשר של תפילין. מה זה פני האדם? מה אחורי האדם? ילד יודע מה זה פני האדם. פני האדם, הכוונה היא כשהמעלות שלו הם בצורה גלויה, שהוא רואה, רואים אותו, רואים את עיניו, רואים אותו את חוש הראייה, חוש השמיעה, חוש הדיבור. רואים את מעלות האדם בצורה גלויה. לעומת זאת, באחורי האדם, אז החושים הם לא נראים בצורה גלויה. זה יכול להיות הרבה יותר, זה המשל הכי טוב להסביר את אחורי ופני הקדוש ברוך הוא. כמשל ונמשל. למה צריכים כאן להשתמש במשל על המשל, שגם אותו נצטרך להבין, הראו קשר של תפילין. מעניין גם כן שרש"י מצטט את כל הצמד מילים, וראית את אחוריי. אם הקושי שלך הוא מה זה אחורי הקדוש ברוך הוא, תצטט רק את המילה אחוריי. ותסביר, קשר של תפילין, רש"י מצטט את כל המילים, וראית את אחוריי, והוא מסביר, הראה הוא, הקדוש ברוך הוא הראה לו, קשר של
תפילין. מה מסתתר כאן מאחורי הדברים האלה? טוב, אז כדי להבין את זה, אנחנו נצטרך להבין קצת הקדמה, ולחזור קצת על סדר הפסוקים שמה, בתורה, בפרשת, כי תישא פרשתנו, בפסוק, בפרק למד ג' בפסוקים, שמתארים את הדוסיח הזה. זה התחיל ככה. בהתחלה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, מיד אחרי חטא העגל, שיש סליחה ומחילה, אתם הולכים לארץ ישראל. אבל מה? לך עלה מזה, וידבר השם אל משה, לך עלה מזה, אתה והעם אל הארץ, אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב, לזרעך אתננה. אתם עולים לארץ ישראל. כן תעלו. אבל מה? ושלחתי לפניך מלאך, וגירשתי את הכנעני, האמורי, החיתי, הפריזי, החיבי והיבוסי, אני יגרש את כל העמים על ידי מלאך. כי לא אעלה בקרבך. אני לא אעלה בקרב עם ישראל באותה עת, כשאתם נכנסים אל הארץ הזו. המלאך שלי, כי ילך מלאכי לפניכם. למה? כי זה מסוכן. כי עם כשעורף אתה, פן אכלך בדרך. יש חשש שאני אשמיד אותך בדרך, אם השם ילווה אתכם בעצמו. ולכן יהיה מלאך. וישמע העם את הדבר הזה, והעם לקח את זה מאוד מאוד קשה, והם מתאבלים. ועד הקדוש ברוך הוא אומר למשה עוד כמה מילים, ומשה רבינו לוקח את אוהלו ונוטה אותו מחוץ למחנה, וכאן מגיע קצת תיאור קצר על הקשר, איך משה רבינו נמצא מחוץ למחנה, ואיך שהעם רואה, איך שמראה כבוד השם, ירד עמוד הענן ועמד פתח האוהל ודיבר עם משה וראה כל העם את עמוד הענן, איך העם רואה את הדוסיח, כאשר יש דוסיח בין הקדוש ברוך הוא לבין משה, ודיבר השם אל משה פנים אל פנים כאשר ידבר איש אל ראיהו, שזה מדגיש את החביבות המיוחדת של משה רבינו, והעם רואה כביכול את זה מאחורה. טוב, ואז כתוב ככה, ויאמר משה אל השם, ואז מתחיל דוסיח בין השם למשה, שלמעשה זה כבר היה בעודו על הר סיני, לפי חלק מהמפרשים, ראה אתה אומר אליי, משה אומר להשם, הל את העם הזה, ואתה לא הודעתני את אשר תשלח אימי. אתה אמרת שהמלאך ילווה אותנו. אני לא חפץ שהמלאך ילווה, אני רוצה שאתה תלווה אותנו. ואתה אמרת ידעתיך בשם, וגם מצאת חן בעיניי. משה רבינו אומר, יש שני דברים שבגללם אני רוצה שאתה תעשה את הבקשות שלי. א', ידעתיך בשם, השם, אתה אמרת לי שאני מכיר אותך יותר מאשר שאר בני אדם, אתה חשוב יותר משאר בני אדם, זה דבר ראשון, ודבר שני, מצאת חן בעיניי, ואתה, ממשיך משה רבינו, אם מצאתי חן בעיניך, הודיעני נא את דרכיך ועידעך, וראה כי עמך הגוי הזה, ועד משה רבינו אומר לו, בבקשה תנחה אותנו ותיכנס אתה בעצמך יחד איתנו לארץ ישראל ולא על ידי מלאך. ואז משה רבינו נענה ויומר, השם עונה למשה, פני אליכו ואניחותי לך, אני לא אשלח מלאך, אני אלך שכינתי תלך בתוך בני ישראל. משה רבינו חוזר ואומר, ויומר אליו, אם אין פניך הולכים אל תעלינו מזה. ובמי ודאי איפה, כי מצאנו חן בעיניך אני ועמך, דבר ראשון הלא בלכתך עמנו. דבר שני, ונפלינו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה. משה רבינו מבקש דבר נוסף. הוא אומר, אני רוצה שתשרה את שכינתך לא על עמים אחרים, רק על עמנו. נהיה מובדלים ונפלינו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה. השם עונה למשה רבינו, גם את הדבר אשר דיברת, אעשה. כי מצאת חן בעיניי ועידעך ושם. ואז משה רבינו רואה שיש עת רצון על כל דבר שהוא מבקש מהשם, השם נענה לו בחיוב. אז הוא אומר, ויומר, הראיני נא את כבודיך. ריבונו של עולם, תראה לי בבקשה את מראה הכבוד שלך. מה עונה השם? ויומר, אני אעביר כל טובי על פניך. וקראתי בשם השם לפניך. אני יעביר את המידות שלי לפניך, ואני יקרא בשם של השם לפניך, כמו שרשי מסביר, אני הולך ללמד אותך את סדר התפילה של 13 מידות הרחמים, כאשר חליל העם ישראל יחטא, אתה תאמר לפניי, אתה תראה אותי, רשי אומר, אתה תראה אותי כמו שאני מעוטף בתלית, ואומר
13 מידות הרחמים ותלמד את בני ישראל שככה לעשות. וכאשר חלילה יחטאו בני ישראל, אני אתמלא ותאמרו לפני את 13 מידות הרחמים כבקשת סליחה, אני אתמלא רחמים על בני ישראל, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר הרחם. אז מה ענה משה? מה ענה השם למשה? אני אעביר את טובי על פניך. ואז השם אומר למשה עוד אמירה. ויאמר, לא תוכל לראות את פניי. אין לך רשות לראות את הפנים שלי. גם כשאני אעביר את טובי על פניך, אתה לא תוכל לראות את פניי, כי לא יראה אני האדם וחי. ואז יש עוד אמירה. הנה מקום איתי, ויאמר השם, הנה מקום איתי, וניצבת על הצור, והיה בעבור כבודי, כאשר אני אעבור לפניך עם הכבוד שלי, ואז אתה תהיה ושמתיך בנקרת הצור, וסקותי חפי עליך עד עוברי. אני אקח, אני ישוחח בכפי עליך על עוברי, אתה לא תוכל לראות, ואסירותי את כפי, כאשר אני אסלק את ההנהגה של הכבוד שלי ממך, כשאני יסיים כבר להעביר את מידת טובי לפניך, כשאני יסיים ללמד אותך את סדר התפילה הזו, התפילה המיוחדת כמו שרואים אחרי זה בהמשך, ויעבור השם על פניו, ויקרא השם השם קר רחום וחנון, כשאני אסיים, אז וראית את אחוריי, ופניי לא ייראו. ואז רש"י מסביר לנו מה זה וראית את אחוריי, משה רבינו ראה, הראו קשר של תפילין. אלה הם הפסוקים פחות או יותר, והקושי שיש כאן הוא, דבר ראשון, מה הקשר בין האמירה הראשונה של משה, של השם, אני אעביר כל טובי על פניך, לגבי בקשה של, של משה, הראיני את כבודך. הוא ביקש לראות את כבודו, מה השם אומר לו? אני, הגיע השעה שאני אלמד אותך את סדר התפילה, כמו שרשי אומר, הגיע השעה שתראה בכבודי, אני עכשיו אעביר את כל טובי לפניך, אני אלמד אותך איך להתפלל, וכסדר הזה שאתה רואה אותי, רשי כותב, מעוטף בתלית, או מעוטף, וקורא י"ג מידות הרחמים, תלמד את בני ישראל לעשות כן. ואז לא תוכל לראות את פניי, וראית את אחוריי ופניי לא ייראו. זאת אומרת, כנראה שראית את פניי, זה לא עניין נפרד, זה המשך להעני האוויר כל טובי על פניך. משה רבינו יראה את השם מעוטף וקורא י"ג מידות הרחמים, והשלימות של זה תהיה כשראית את אחוריי. אנחנו נצטרך עכשיו להבין את זה. זה למעשה היה הקושי של רש"י, ולכן רש"י מעתיק את המילים וראית את אחוריי. הקדוש ברוך הוא כבר נראה למשה רבינו כמו שליח ציבור, מעוטף בתלית, ולכאורה, מתי משה רבינו רואה את הקדוש ברוך הוא? רק אחרי שהוא יעבור, אחרי שאתה, אני יעבור, ואסירותי כפי, ואז ראית את אחוריי. רגע, אבל הוא היה מעוטף בתלית. כאשר מעוטפים בתלית, אז אי אפשר לראות שום דבר. אם, אז במה בדיוק וראית את אחוריי? זה היה הקושי של רש"י. אילו התלית הייתה עשויה מחומרים, לו יצויר שהיו חייבים לעשות תליתות בדשי מצווה, כמו המצוות שיש בבגדי כהונה, לכבוד ולתפארת. אז היינו מבינים שבאמת ראיית כבודו של הקדוש ברוך הוא באופן של מעוטף בתלית, זה איזה מסרים רוחניים עמוקים, כמו הבגדי הכהונה המפוארים, שזה לכבוד ולתפארת, יש כאן איזושהי ראייה רוחנית כלשהי. אבל אנחנו יודעים שתלית זה דבר שהוא מאוד מאוד, הוא חייב לעשות מחומרים רגילים, מצמר. זה מנהג ישראל שהתורה, שתלית של שליח ציבור היא מצמר. במיוחד אם אנחנו נאמר שהפירוש תלית היא כפשוטו, כמו שניים אוחזים בתלית במובן של לבוש, לבוש רגיל. אז אם ככה, זה באמת הקושי של רש"י. רש"י מפריע לו. מה יהיה כאן וראית את אחוריי? ראיתי, אני אראה אותך איך שאני מעוטף בתלית ומתפלל, ואני מעוטף בתלית, אז מה הוא רואה כאן? הוא לא רואה כלום. אז זה אומר לנו רש"י, הוא מעתיק את המילים, וראית את אחוריי, אומר לו, אתה כן תראה, במה תראה? אתה הרי רואה אותי מעוטף בתלית, אבל הראו קשר של תפילין. הקדוש ברוך הוא מעוטף בתלית, וביחד עם זה הוא כביכול
הסיר את הטלית באותו מקום של התפילין, והראה למשה רבינו את הקשר של התפילין. הרי הבן חמש למקרא יודע שהחזן, שליח הציבור, בשבת ויום טוב הוא מעוטף בטלית. אבל לפעמים בימי חול, אז הוא מעוטף גם בטלית וגם בתפילין. אז משה רבינו ראה איך שהקדוש ברוך הוא עושה את סדר התפילה והבקשת רחמים על בני ישראל, ואומר השם השם כל רחום וחנון, ובד בבד הוא גם ראה תוך כדי מעוטף בטלית, והראה לו משהו מיוחד, הוא הסיר את המקום, הראה הוא קשר של תפילין. ורש"י לא צריך להסביר לתלמיד מה מיוחד בראיית כבודו של השם בקשר של תפילין, כי אנחנו יודעים לבד שתפילין של ראש הם מונחים על הראש כמו כתר, כמו זר, כמו עטרה, שזה עניין של יקר וכבוד, גם מבלי לדעת את דרשת רבותינו על המילים ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ויקר. אומרים חכמינו מה זה ויקר, אילו תפילין, גם עוד לפני שהוא למד את הפסוק הזה במגילת אסתר, הוא מבין לבד שיש כאן עניין של כבוד וכתר ויקר. הראו קשר של תפילין, לא את הרצועות של התפילין, הרצועות הן משתלשלות מהקשר, אולי הן אפילו ארוכות יותר ויותר בולטות, אבל לאידך הקשר של התפילין הוא זה שמייצר את הזר ואת התפארה שיש כאן על, על הראש, והם יוצרים את ההידוק של התפילין על הראש, והתלמיד כבר יודע מפרשת תרומה ומפרשת תצווה, איך שיש בארון ובשולחן היה שם זר וכבוד ויקר, הקדוש ברוך הוא אומר מסגרת סובב כמו זר לכמה וכמה מכלי המשכן, שהוא מבין לבד את הרעיון של כתר ויקר וכולי וכולי. אז למעשה משה רבינו באמת רואה את הקדוש ברוך הוא אחרי ש... ויעבור השם על פניו, ויקרא השם השם כל רחום וחנון, אחרי היוד ג' מידות הרחמים, ואז הוא רואה את הקדוש ברוך הוא מעוטף בטלית, וזה הכוונה, וראית את אחוריי. טוב, עד כאן לכאורה בדרך של הפשט, בפשט של דברי רש"י, אבל עדיין מאוד מאוד קשה להבין את כל הרעיון הזה, כמו שהוא כמובן בפנימיות העניינים. הרי ברור, כמו שאמרנו מקודם, שאצל הקדוש ברוך הוא לא שייך גוף, ולא שייך פנים, ולא שייך תלית, ולא שייך תפילין, אלא ברור שזה עניין רוחני. אז עכשיו כרגע הקדוש ברוך הוא מלמד את משה רבינו את סדר התפילה, איך מתפללים לבורא עולם. מה זה לכאורה סדר התפילה? זה אמירת י' ג' מידות הרחמים. זה האמירה הזו, היא זו שפועלת של וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר הרחם. אז למה זה צריך להיות בכלל שהקדוש ברוך הוא מעוטף, מעוטף בטלית, ועוד הראו קשר של תפילין? מה הקשר בין אמירת י' ג' מידות הרחמים לקשר של התפילין? משמע מכל הסדר העניינים שסדר תפילה ובקשת רחמים על בני ישראל החוטאים, זה יהיה בצורה מושלמת, בצורה ראויה, דווקא כאשר זה נעשה מעוטף בטלית ומעוטר בתפילין דווקא. כביכול הקדוש ברוך הוא מסביר למשה רבינו, אתה רוצה לדעת באיזה צורה זה יהיה מושלם, התיקון לחטאים של בני ישראל, זה יהיה מעוטף בטלית וקשר של תפילין, ואז אומרים את י"ג מידות הרחמים כביכול. לא רק במובן הגשמי איך עושים את זה, אלא במובן הרוחני שמבטא התפילין והתלית. אבל אולי לפני, הבה ונקדים הקדמה קצרה, להבין את המושג בכלל של חטא שבשבילו צריך כפרה של י' ג' מידות הרחמים. כמו שראינו בפרשת השבוע, כמו שאנחנו רואים בפרשה, על חטא של בני ישראל. בכלל, אנחנו יודעים שבני ישראל הם מאמינים, בני מאמינים. כל יהודי ויהודייה הם מאמינים באמת, באמת הזו שבראשית ברא אלוקים את השמיים, ואת הארץ, את השמיים, את כל מה שנמצא בשמיים, ואת הארץ, את כל מה שנמצא בארץ. הקדוש ברוך הוא מבורא, ולא רק בריאה חד פעמית, אלא זוהי בריאה שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה וראשית. זה לא דבר שקורה פעם אחת, זה קורה מדי בכל יום ויום ובכל רגע ורגע. הקדוש ברוך הוא מחדש את הבריאה כולה מאין ואפס,
ואילו הקדוש ברוך הוא לא היה מהווה את העולם מחדש, אז הבריאה, כמו שכתוב בספר התניא, בשער האיחוד והאמונה, הבריאה הייתה חוזרת להיות עין ואפס ממש, כמו שהייתה לפני ששת ימי בראשית. אז לא, יוצא אם כן שבכל רגע ורגע הבריאה מתחדשת על ידי הקדוש ברוך הוא, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כאן מתעוררת שאלה עצומה. איך יכול להיות שיהודי עומד בפני תאווה כלשהי, והוא יודע, והוא מרגיש, והוא מבין, שהדבר הזה, התאווה הזו, ברא אותה הקדוש ברוך הוא כרגע, מעין ליש. וגם ברגע הבא, הקדוש ברוך הוא ימשיך ויחדש את הדבר הזה, אז לכאורה, גם אדם שיש לו תאווה מאוד מאוד גדולה, עדיין לא, אם הוא מבין את העניין הזה, שהשם מחדש באותו רגע את העניין הזה, איך יכול להיות שהוא יהיה מסוגל בכלל לעבור על רצונו של הקדוש ברוך הוא? הרי כל המציאות שלו, ומציאות התאווה, ומציאות של הרגע הבא, הכל מתהווה בכל רגע ורגע, ברגע זה על ידי הקדוש ברוך הוא. אז איך יכול להיות שיהודי ייפול חלילה בחטא? זוהי השאלה שהיא מאוד מאוד קשה. נגיד שבן אדם נדמה לו שיש ניסיונות, ויש באמת הפרעות, ויש מניעות, ויש עיכובים על, על עבודת השם פה בעולם הזה, יש כל מיני פיתויים, ולכן הוא לא מסוגל להתגבר על התאווה שלו. אבל אחרי הכל, היהודי יודע שהאמת היא שכל הניסיונות האלה זה רק העלם לא אמיתי בכלל. הרי הניסיונות האלה ברא אותם הקדוש ברוך הוא. ובמילא מובן שהנברא לכשעצמו לא יכול על אמת להתנגד, ולהיות מנגד אמיתי לבורא עולם. הרי השם הוא זה שברא אותם. אלא כנראה, הקדוש ברוך הוא בעצמו רצה שזה יהיה סוג של ניסיון. אז היהודי יודע שזה בסך הכל ניסיון. אז בשביל זה זה נברא. אז כל התאווה הזו היא נבראה כדי לנסות אותו. אז איך הוא נופל? התשובה היא שנכון. הוא יודע את זה, אבל בשעת החטא עצמו, פשוט היהודי שוכח על מה שהוא יודע. יש כאן שכחה. אין שכחה אלא לפני כיסא כבודיך. אבל הוא באמת יודע שהקדוש ברוך הוא מהווה את הבריאה בכל רגע ורגע. אבל בשעת מעשה, כשבא לידי איזשהו ניסיון, אז הוא שכח את אותה אמונה פשוטה שהוא מאמין בה ובנה והוריו מאמינים בה, והוא מאמין בני מאמין. זאת אומרת, שיוצא לפי זה שכדי באמת לנצח את הניסיונות ולהתגבר על כל המכשולים ולעבוד את השם כמו שצריך, יהודי צריך פשוט, הוא נדרש, בין אם הוא עדיין לא עבר, בין אם הוא חלילה כבר נכשל בחטא, הוא נדרש כרגע לחזק את כוח הזיכרון שלו, את מה שמונח בלב שלו ומה שהוא באמת יודע, שהוא פשוט יזכור את אותה אמונה פשוטה בקדוש ברוך הוא, ויזכור אותה באופן כללי, ויהיה מונח בזה בצורה כזו שזה תוביל אותו כל ימי חייו. ואז הוא יעשה את המצוות בצורה טובה, ואז הוא יתנהג בכל מעשיך יהיו לשם שמיים, ובכל דרכיך דעיו, וכו' וכו'. אז עכשיו, לפי הרעיון הזה, נוכל להבין היטב מה הרעיון של התלית ושל התפילין. ולכן צריכים להיות עטופים בתלית וקשר של תפילין. תלית ותפילין, שניהם, הם קשורות לזיכרון. מצוות הקשורות לעניין של זיכרון. וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. זה לגבי תלית, גם לגבי תפילין, והיו לזיכרון בין עיניך. אז לכן הם אלה שקשורים באופן מיוחד לתיקון של החטא, והם אלה שמביאים את וחנותי את אשר רחום וריחמתי את אשר הרחם. עכשיו לפי זה נבין עוד יותר בצורה ברורה על הרעיון הזה של קשר של תפילין לאותו סדר בקשת רחמים שהקדוש ברוך הוא מבקש ממשה רבינו שהוא עכשיו ילמד את סדר בקשת רחמים. אנחנו רואים שלהגיד אמירת י' ג' מידות הרחמים זה מה פירוש? יהודי פשוט נדרש ממנו שהוא יקבל על עצמו, זה לא רק להגיד את י' ג' מידות הרחמים, נדרש ממנו פשוט לעזוב את החטא. כמו שכתוב בספר התניא, שמצוות התשובה מן התורה היא עזיבת החטא. זאת אומרת, הוא מרגיש מאוד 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 חזק שהוא יותר לא יעשה את זה. איך באמת עושים את זה? איך באמת מתחזקים מאוד מאוד חזק בעזיבת החטא מכאן ולהבא?
אז זה אנחנו נבין על ידי קשר של תפילין, עושים קשרים. בזוהר מסופר, בזוהר פרשת השבוע מסופר, שרבי חיה ורבי יוסי היו עושים כל מיני קשרים בלבושים שלהם, כדי לא לשכוח כל מיני סודות התורה שהם למדו. הם עשו כל מיני קשרים, ועל ידי הקשר הזה הזכיר להם את זה, וזה הזכיר להם את זה. ומצאנו, במקור מצאנו גם במדרש, שקשרים זה דבר שהוא מאוד מאוד מועיל לזיכרון. המדרש מספר, ולא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו. יוסף מבקש משר המשקים שהוא יזכיר אותו לפני פרעה, כי אם זכרתני עמך, כי גונוב גונבתי מארץ העברים, שמו אותי סתם פה בבור הזה, ובבקשה שיוציאו אותי מכאן, ובפועל הוא שכח. כתוב, ולא זכר שר המשקים את יוסף, ולא כתוב רק שהוא לא זכר, כתוב וישכחהו. אז המדרש מדגיש שהוא באמת עשה כל מיני קשרים. היה שר המשקים קושר קשרים ובא מלאך ומתירם, ולכן היה וישכחהו. זאת אומרת, הוא ניסה כן לזכור, הוא עשה כל מיני קשרים לזכור, ובפועל הוא שכח. בפועל אנחנו גם רואים לגבי מצוות ציצית, שהקשרים שיש במצוות הציצית, החמש קשרים, זה למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי. אז התור אומר, דוגמה לדבר, כאדם המזהיר לחברו, על עניין אחד, עניין מסוים, שקושר קשר באזורו כדי שיזכרנו. כלומר, יש כזה עניין, פשוט פה בעולם, אפילו זה עניין של בני אדם פה בעולם הזה, שלעשות קשר מסוים זה דבר שהוא מונע משכחה. יש דבר חשוב שרוצים לזכור, אז עושים איזשהו קשר, ועל ידי זה זוכרים. המקור לכל העניין הזה, כמו שהוא פה בעולם, המקור הוא מדברי הזוהר ומה שלמדו מקודם במדרש. לכן עכשיו נבין את הקשר של תפילין למניעה של השכחה. יש כאן בן אדם שהוא כעת רוצה לעזוב את החטא. אז כדי לעזוב את החטא מה צריך? צריך לעשות קשר. צריך התחזקות יתרה. איך אומר אדמו"ר הזקן בספר התניא בגרת התשובה? אדם עבר עבירה. חז"ל אומרים, אדם עבר עבירה ונתחייב מיתה למקום. מה יעשה? אם היה רגיל לקרות דף אחד, יקרא שתי דפים. אז אדמור הזקן מסביר בספר התניא, שמה בעצם הרעיון? הקשר בין הקדוש ברוך הוא לאדם נמשל לחבל, וכשנקרא החבל, כי יעקב חבל נחלתו, שנקרא החבל, אז קושרים אותו, את מקום הקריאה איפה שזה נקרא, קושרים אותו, ואז נהיה החבל עבה יותר וחזק יותר באותו מקום. אז אותו דבר, בגלל החטא, בזכות החטא במרכאות, החבל נפסק, ואז היהודי מתחזק, והוא מוסיף בהתקשרות שלו לקדוש ברוך הוא עוד יותר ממה שהיה קודם לכן, והוא לומד פעמיים. אם היה רגיל ללמוד דף אחד, הוא לומד שתי דפים, והוא מתחזק עוד יותר, והוא שב בתשובה, ואז הוא קושר את החבל הזה, ואז הקשר בינו לבין הקדוש ברוך הוא הרבה יותר חזק. ואז בזכות הקשרים האלה הוא לא ישכח את הקדוש ברוך הוא, במילא הוא לא יסור לסורו הרע שהיה מקודם לכן. אז עכשיו נבין למה הקדוש ברוך הוא מתגלה למשה רבינו עטוף, הוא מלמד אותו את י' ג' מידות הרחמים, והוא מתגלה למשה רבינו עטוף בתלית וביחד עם הקשר של התפילין, רוצה להודיע לו, להסביר לו, התיקון לחטא, כל חטא, הוא על ידי שזוכרים את הקדוש ברוך הוא, כי כל החטא נובע משכחה, שהוא שכח את האמת שהוא יודע ומאמין בה, אבל הוא שכח אותה. אז כדי שלא לשכוח, צריכים לזכור היטב, צריכים לזכור את הקדוש ברוך הוא שמהווה את הבריאה בכל רגע ורגע. אז מכיוון שאנחנו צריכים לזכור את זה, זה העניין של תלית ותפילין, שהם קשורים והם מזכירים לנו, ראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, והתשובה היא צריכה להיות בצורה כזו שהוא לא יבוא לידי שכחה, ולכן זה נרמז בקשר של תפילין, שהקשר הוא הרבה יותר חזק. וכמובן שזה באמת מה שהקדוש ברוך הוא מראה למשה רבינו, את הקשר של תפילין, הוא מלמד אותו, תראה, הראו קשר של תפילין, כדי שיהיה באמת בעת סדר בקשת רחמים, אתה תדע שהמהות של התיקון של החטא הזה, איך מתקנים את חטא עץ הדעת, איך מתקנים את חטא העגל, איך מתקנים את כל החטאים, בזכות הקשר של תפילין, התקשרות
וזיכרון חזק של התפילין, של משהו קדוש, של הקדוש ברוך הוא, וכשזוכרים את הקדוש ברוך הוא בצורה עוד יותר חזקה, אז על ידי זה אנחנו נמנעים מעבירות, ועל ידי שנמנעים מעבירות, אז אנחנו מפני חטאינו גלינו מארצנו, אז בזכות זה שאנחנו נעשה מצוות ונמנע מעבירות, אז על ידי זה אנחנו נזכור את הקדוש ברוך הוא, ונזכור את הקדושה ואת היהדות, ונזכה ונגלה כבוד השם, וראו כל בשר יחדיו, כי פי השם דיבר, כשיבוא המשיח לא נהיה זקוקים לכל מיני זיכרונות, וכל אחד יראה בצורה ברורה איך ש... פי השם דיבר, שכל בשר, כל דבר ודבר שבעולם מתהווה בכל רגע ורגע, על ידי הקדוש ברוך הוא, שזה יהיה בעזרת השם מקרוב בימינו וביאת משיח צדקנו, יבוא ויגלנו ויוליכנו לארצנו קוממיות במהרה בימינו, אמן.